היי, אני יערה בן בנישתי, דוגמנית, שחקנית ומאוד אוהבת אוכל. כבר הרבה זמן שאני חושבת לעבור לטבעונות, אבל זה נראה לי ממש מורכב ובעיקר מאוד מאוד קשה. אז החלטתי לבדוק את כל הנושאים לעומק. למה לעבור? מה לזזל אוכלים? האם זה טעים? בריא? והכי חשוב, האם אני יכולה לעמוד בזה? ניסיתי להיזכר למה הפסקתי בכלל לאכול בשר. ממש אהבתי בשר. הייתי מהאנשים שאוכלים פיטה עם נקניק בבוקר, ואם אני מזמינה סנדוויץ' בחוץ, אז האופציות היחידות זה רוסט ביף או חזה עוף, ואני אוכלת סטייק בצהריים ובולונז לארוחת ערב, ולא נראה לי כאילו יש עוד אופציה אחרת. והמעבר, כאילו ההחלטה להפסיק לאכול בשר הייתה די מיידית, שהיה את פסטיבל הכלבים בסין. שכל שנה יש פסטיבל של אכילת כלבים, וזה היה נראה לי כאילו זה בלתי נתפס, זה העיף לי את המוח שזה נראה למישהו הגיוני. ואז ראיתי מישהי משם מתראיינת ואומרת כאילו מה זה ההתייפיפות הזאת, אתם אוכלים פרות, אתם אוכלים כלבים, כאילו מה ההבדל? באתי להרצאה של אדם וחיה שמדברת על המוסריות של שבטבעונות, ולהתחבר חזרה לחיות כמו שהם לפני שאנחנו צורכים אותם. לא הצלחתי למצוא, וחיפשתי מלא כל ההרצאה, ולא הצלחתי למצוא שום דבר שאני יכולה להגיד שמסביר למה אני לא טבעונית, שאני מאמינה לעצמי. החלטתי ללכת לחוות החופש, מקום מפלט לבעלי חיים שניצלו מהתעשייה, ולפגוש את האוכל שלי בארבע עיניים. אני רואה שלכל אחד יש שם, חדר ו... חדרי השינה של הילדים. הם מבינים שזה השעה שנכנסים לחדרים, הם גם יודעים שמחכה שם ארוחת ערב, אז כל אחד נעמד לפני הדלת של החדר שלו. ומחכה, הם מזהים איזה חדר שלהם. היי, לא לריב. הרבה פעמים תגידי לאנשים על תעשיית הבשר, הם יגידו, כן, אני מבין, בעלי חיים מתים בשביל בשר, נשחטים, אבל מה לא בסדר בתעשיית החלב? פרה נותנת חלב. סבבה, מה הבעיה? פרה לא סתם נותנת חלב, זה בדיוק כמו אצל אישה. אישה נותנת חלב אחרי לידה. הפרה קודם כל נכנסת להיריון, וכשהיא תמליט את העגלה או את העגל, מיד הם ילקחו ממנה. וכשהם ילקחו ממנה, זה כואב לה, כמו לכל אמא שרוצה להעניק את הילדים שלה, היא תבכה והיא תצעק. והגורל שלהם זה או שהם הולכים לפיתום ולשחיטה, או שהם הולכים לכלובים קטנטנים קטנטנים, ששם הם לא יכולים לזוז. על מנת שהם לא יפתחו שרירים, כי זה מה שהופך להיות אחר כך בתפריט, עגל חלב רך בצלחת. הם מאוד מאוד אוהבים בבטן. הכל נראה לי בטן. ברור לי מאליו שככה אני צריכה לחיות, ופשוט אני צריכה איכשהו לעגן את זה בעוד דברים שמזכירים לי כל הזמן, למה זה החלטה יותר גדולה מהקשיים. תמיד יש שיח סביב האוכל, זה תמיד עניין. אחים שלי צוחקים על זה וזה, אבל הם כאילו, הם מבינים את העניין, והם צוחקים עליי כי אני אחות הקטנה, הם תמיד צוחקים עליי. זה התפקיד שלך שיצחקו עליי. בדיוק, אבל זה לא כי באמת יש להם איזו התנגדות. זה קצת קשה להם להבין את זה, לא זה, אבל כאילו, אוקיי. לפעמים אתה מבין שיש אמת שהיא מאוד חזקה. היא לא מקובלת, היא לא פופולרית. אבל אם היא הגיעה אליך, היא הגיעה עם סיבה, וזה אומר שיש לך תפקיד. לחיות זה לחיות את האמת שלי, גם כשלסביבה שלי פחות נוח וטוב עם זה. זה נורא מפחיד לצאת מהמקום הזה של המיינסטרים, אבל זה בסדר. זה בסדר וזה לחיות. זה מה שאני רוצה להגיד לך. וזה לא נורא. זה לא נורא אם תמצאי חן קצת פחות בעיני אנשים, שבא לך נורא למצוא חן בעיניהם. יש בזה כוח אפילו, ואני אומרת לך ניסיון, גם אני הייתי כזו. וואי, את כזו מדהימה. אני מצטערת, אבל אני חייבת חיבוק. אז אני נכנסת לחווה, וכל החיות רצות אליי להתלטף ולהתפנק ולשמוח שאני שם. והרגשתי
כאילו אני באה הביתה, ודוז'ה מקבלת את פניי, ופתאום זה היה נראה לי הכי הגיוני בעולם. כאילו, זאת אמורה להיות האינטראקציה שלנו עם החיות האלה. וזה נראה הרבה יותר הגיוני מהחיים שהם חיות היום בתעשייה.